אמר רבי יוחנן, מאי דכתיב אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו יפול ברעה שכמובן אנחנו יודעים כולנו לשנן בעל פה, לצטט בעל פה אחרי שינון של שנים רבות על מה חרבה ירושלים על קמצא ובקמצא אז למען האמת ירושלים חרבה על הרבה סיבות חלקם אנחנו מופיעות לנו כשנאת חינם יש לנו מקומות אחרים שבהם אנחנו שומעים את אה, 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 המוראי ארץ ישראל שמאשימים את אנשי בבל שלא עלו לארץ אבל הסיפור המכונן אולי בקובץ אגדות החורבן שנמצא לנו בפרק הנזקים במסכת גיטין קובץ אגדות החורבן שרבי יוחנן פותח באשרה אדם מפחד תמיד הסיפור המכונן הוא על קמצא ובר קמצא. הסיפור שכולנו מכירים רובנו אגב זוכרים את החצי הראשון של הסיפור כמו שאמרת עכשיו אחר כך יש גם עוד איזשהו המשך לסיפור שאותו אדם בא הולך לקיסר מלשין לרומאים פה ושם אנחנו נגיע לזה עוד שנייה בעיון שלנו מישהו חולק על התיאור של נטע צודק, מה שאמר הוא הגיע בטעות, אתה אומר, רגע יש לנו פה גם בעל סעודה שמזמין והשמש טועה. אתה צודק, זה פרט חשוב בסיפור. פרט חשוב בסיפור. מישהו רוצה, אתה רוצה אבל לעזור לי לתמצת רגע את הסיפור בעצם, צודק, יש לנו חכמים ששותקים, זה נדבך חשוב שאנחנו עוד רגע נגיע אליו, איזשהו משהו שאנחנו חשוב לזכור, חכמים שותקים, אולי על שתיקתם, יהיה המוטיף המרכזי בסיפור. לא בצורה הזאת, לא בצורה הזאת, יש לנו שם את רבי זכריה בן אבקולה, סנפי קטנותו של רבי זכריה בן אבקולה, שכיב את ביתנו, שרפה את ביתנו, שפה תיכלנו וגליתנו מארצנו, אומר רבי יוחנן. זה סוף הסיפור, זה החתימה. אתה ודאי צודק. חברים, מישהו רוצה לתמצת לי עוד פעם על מה חרבה ירושלים בסיפור קמצא ובר קמצא? זה הסיפור שכולנו מכירים, נכון? יש מישהו שחולק רגע על אחד התיאורים כאן? לא. אני רוצה ל� מה הופך סיפור למופתי? שאפשר לקרוא אותו בכמה רמות. אפשר לקרוא אותו ברמה שקראנו אותו, עכשיו אפשר לקרוא אותו ברמה של ילדים בכיתה א', כמעט אפילו ילדים בגן, אפשר לקרוא אותו ברמה של ילדים לכיתה ו', אפשר לקרוא אותו ברמה של בני עקיבא, ברמה של תיכוניסטים, ואפשר לקרוא אותו גם ברמה נוספת, בי הרובד שאותו אני רוצה עכשיו לנסות לקרוא יחד איתכם. למה? כי אוי ואבוי לנו, וזו הטענה שאני רוצה לטעון, אם אנחנו נמשיך לקרוא את קמצא עובר קמצא, כמו שאנחנו קוראים אותו, כפ למה? כיוון ששוב, זו עבודה מופתית, ספרותית, תורנית של רבי יוחנן וחז"ל במסכת גיטין, אבל אני אשאל אתכם, האם זה נשמע לכם רציני? על זה ארבעה ירושלים? הבן אדם ששלח את השמש שלו, והשמש התבלבל, והגיע הבן אדם, הוא רוצה לזרוק אותו מהסעודה, ואז הוא הולך מלשים לרומאים, זה נשמע למישהו רציני? אוקיי, אוקיי, בארי תודה רבה, תרשים לנו נדבך שהיה חסר רגע קודם, הרי אמרנו, יש לנו שנאת חינם כאיזושהי כותרת, ויש לנו פה עוול שנעשה לאדם מסוים, וחכמים מתעלמים, אז רק יש לנו שיקוף של תקופה. אתה ודאי צודק, אבל במחילה אני רוצה לשאול אותך שוב, ושוב, אתה ודאי צודק, וכל הקריאות שקראנו פה הן קריאות נכונות, כי רבי יוחנן יצר לנו פה סיפור מופתי, שאפשר לקרוא אותו ברמה הזאת, אבל אתה היום, בארי, בן כמה אתה? 19. אתה קורא את הסיפור הזה, אוקיי, ואתה... וזה נשמע לך מספיק רציני? כן, עם הקריאה שקראנו אותה עכשיו. לא, למה לא? תודה רבה. אז הרב בני למשל, אני לא יודע אם הוא מלמד את זה בשנה הזאת או לא, דרגע נחזור אליך, מלמד את סיפור קמצא וברקמצא, אגב בספר המופתי שלו, שאני ממליץ אם מישהו לא קרא על מה עבדה הארץ, ספר מדהים, חשוב מאוד לקרוא בעיניי לכל אדם ובמיוחד לתלמידי הישיבה, מדבר על קמצא וברקמצא כמין קומדיה של טעויות. כאילו קצת איזושהי שטות מובילה לשטות מובילה לשטות ומה שהגמרא רוצה ללמד אותנו פה זה על מה חרבה ירושלים על השטות הקטנה הזאת שהיא איזשהו סמל בזה אין פין לאותה תקופה שבאמת יש לנו יותר מוטמע עוול ואולי שנאה זו הקריאה של הרב בני במחילה מכבודו של מורי ורבי אני מבקש לך לרוק עליו ולקרוא את הסיפור אחרת ובואו נעצים רגע את השאלות שלך תחשוב רגע על עוד שאלות שמטרידות אותך בסיפור הזה ולמה הקריאה היא ילדותית בעיניך גם אנחנו נקרא את זה כקומדיה של טעו אנחנו יודעים גם, גם מהפרק הזה של הגזות החורבן בגיטלין וגם במקומות אחרים שיש לנו דברים איומים ונוראים אז מה קורה בסיפור הזה שיש לנו פתאום איזושהי סעודה שמישהו מתבלבל ואולי מעליב אדם אחר ויש לו שתיקת החכמים זה הסיפור. אני מבין את השאלה שלך נכון? השאלה שלך במקום? בואו נעצים עוד שאלות מה אתה אומר? כן מה התשובה? אוקיי, okay, אז אתה יודע מה? בוא ניקח את שיטתך ונציג עוד שאלות. בואו נשאל עוד שאלות על סיפור קאונצר וקמצא בקריאה הרגילה שאותה אנחנו רגילים לקרוא מכיתה א' בערך. טוב, בבקשה, עוד שאלות על סיפור קאונצר וקמצא, תביאו לי. סעודה בזמן שיש מצור? <אז> בזמן שיש כאוס? זו שאלה במקום, שאלה יפה מאוד, אבל לא בטוח שהסעודה הזאת מתקיימת בזמן שיש מצור. אולי הסעודה הזאת מתקיימת בשנת שישים וחמש לספירה לצורך העניין? התקופה לא כל כך טובה, אבל אגב, מה רע לעשות סעודה בזמן שיש תקופה לא טובה, אולי זו סעודה מסוג אחר, תכף אנחנו נראה איזה סוג של סעודה זאת. עוד שאלות. <אח> אלה שאלות במקום, אלה שאלות גם בקריאה הרגילה. בואו נשאל בעוד שאלות שאין לנו כרגע תשובה הכרחית בקריאה הרגילה שלנו. כמו למשל, מה הסיפור הוא רקע? מי הוא בעל הסעודה? איך קורה? איך קורה? שהשמש שלו נשלח להביא את קמצא ומביא את בר, בר קמצא. מה יש בין בעל הסעודה לבר קמצא? כל השאלות האלה, לכאורה, בקריאה הרגילה שאנחנו רגילים לקרוא, זה הנה, הנה, היא הנותנת, התשובה בגוף השאלה. על כלום הוא שונא אותו, נכון? או, תודה רבה. עוד רגע נגיע לשאלה הזאת, אבל נחזור למשל לקריאה של הרב בני, על שטויות, התבלבלו, הדואר התבלבל בין קארטה לבר קמצא והוא בא ושונא אותו על פרש וחכמים שותקים על פרש ועל זה חרבה ח.. ח.. העיר, על פרש. אבל תזכירי את שמך אריאל, אליה סליחה, <אח> נריה, נצל מחילה, נריה שאל שאלה במקום, שאלה קריטית, מה חטאו של קמצא? אם על קמצא עובר קמצא חברה ירושלים, היינו מצפים לראות בסיפור גיבור שקוראים לו קמצא, איפה קמצא בסיפור? Okay. מה? Okay. לא קיים בסיפור, תודה רבה. איפה קמצא? איפה קמצא בסיפור? יותר מזה, אנחנו מוכרחים להבין איפה קמצא בסיפור, כי הרי רבי יוחנן בא ונותן לנו את האגדה הכמעט הכי ארוכה בקובץ פה של אגדות החורבן, והוא בא ואומר, תשמעו, אמלק, אל תקראו את הכול. על קמצא עובר קמצא חברה ירושלים, זה מה שאתם צריכים לזכור. ואפילו בסדר הזה, לא על בר קמצא וקמצא חווה ירושלים, אלא על קמצא ובר קמצא חווה ירושלים, אז תחיל רבאק, מה אתה רוצה מקמצא? אלא שאני טוען את זה על הפשוטה, אנחנו לא קוראים את הסיפור בצורה רצינית. אז בואו נקרא אותו בצורה רצינית, רגע בואו ננסה. אני אציע כמה הצעות, אתם לא מוכרחים לקבל אותן, אבל אנחנו צריכים להבין שהסיפור הזה הוא מדרש פוליטי חברתי על האליטה של ירושלים, בשלהי הבית השני. בואו נקרא. מסכים, מקבל, וזו עדיין אותה קריאה שלנו שאנחנו קוראים תמיד, אנחנו עכשיו באים ואומרים, רגע, level יותר גבוה זה בעצם סיפור על האליטה, אבל בואו נדקדק בסיפור. כיוון שאני טוען טענה פשוטה, כל השאלות ששאלנו פה קודם, לכולן יש תשובה בסיפור. רבי יוחנן יצר סיפור מופתי, מהו סיפור מופתי? סיפור שאפשר לקרוא אותו בכמה רמות, בכמה רבדים. ולכן כל השאלות ששאלנו, כולן, נמצאות להן תשובות בגופו של הסיפור, אלא שאנחנו כל כך רגילים לקרוא את הסיפור הזה. מינקות כסיפור על שנאת חינם, בלבול, חכמים שותקים, ואוי, הלכה העיר. אבל כשאנחנו קוראים את הסיפור הזה בזהירות, אנחנו נגלה פה סיפור הרבה, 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 הרבה יותר מורכב. בואו נצלול פנימה. אמר רבי יוחנן, מהי דכתיב? אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבוי, יפול ברעה. רבי יוחנן נותן לנו פתיחתא. הוא רוצה לומר, מהי פתיחתא? את הסיפור הבא, או את כל הסיפורים הבאים שאתם הולכים לקרוא עכשיו, אפשר לבוא ולפגוש אותם בעצם, ודרכם אנחנו נבין מה דכתיב, מה שנאמר בפסוק אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו יפול ברע. הוא אומר רבי יוחנן, אתה רוצה להבין את החורבן, תבין את הפסוק הזה. איך תבין את, הסיפ... את הפסוק הזה? דרך הסיפורים שאני אספר לך עכשיו. הסיפור הראשון, שוב, אמלק, כותרת, תבין אותו דרך שתי דמויות. מי הם הדמויות? קמצא ובר קמצא. כלומר, כדי להבין את הסיפור אנחנו צריכים להתעכב עכשיו, להתעכב. על מי? על קמצא ובר קמצא. הקריאה שאותה אנחנו רגילים לקרוא כל השנים, ברובד היחסית בסיסי, מתבססת על הנחת יסוד שיש לנו על מי לסמוך בקריאה הזאת. רש"י אומר לנו על אתר מי הם קמצא ובר קמצא, שני שמות של יהודים שחיו בירושלים בסיפור. אלא שמה, למה רש"י מתעכב כדי להגיד לנו את זה? <תראות> מה? <תראות> אחרת היינו חושבים שאולי קמצא וברקמצא זה לאו דווקא שמות. ואולי אפשר לקרוא את זה גם כך. כלומר לרש"י לא ברור בהתחלה שקמצא וברקמצא זה <תראות> שני יהודים שחיים בירושלים, לכן הוא טורח לעצור ולציין קמצא קאנט וברקמצא, פירוש שני שמות של יהודים שחיו בירושלים, אבל רבי יוחנן חי הרבה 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 הרבה, הרבה לפני רש"י. והקריאה של רש"י היא קריאה מדויקת מאוד לרבדים שאותם אנחנו מכירים, אבל בואו רגע נרשה לעצמנו לקרוא את הסיפור באופן שקצת קשה לרש. בואו נבין מיהם קמצא ובר קמצא, ואני רוצה לטעון טענה פשוטה. אפשר לקרוא את הסיפור, ועכשיו אנחנו נקרא את הסיפור באופן הבא. קמצא ובר קמצא אינם שני יהודים שחיים בירושלים, ממש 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 לא. לא היה יהודי שחי בירושלים שקראו לו קמצא, ולא היה לו... בן זוג, יריב, שקראו לו בר קמצא, אלא מהי? קמצא ובר קמצא הן שתי תופעות חברתיות בירושלים של שלהי הבית השני. מה הכוונה? מה מזכיר לנו המילה קמצא? <coughs> קמצן, כלאי. יש פרשנות שמתרגמת את המילה קמצא מארמית אולי לחגב או נמלה, נשים אותה בצד. מי שכותבים את הסיפור הזה הם אנשים שבקיאים מאוד בש"ס כולו, ישר והפוך. אם גם, אמנם רבי יוחנן לא חי בימי המקדש, אבל הוא בקיא מאוד בעבודת המקדש בוודאי. וכלל זה יהיה נקוט בידינו, באגדות חז"ל, כל מילה שקולה בפלס. כשרבי יוחנן קורא לגיבורים קמצא ובר קמצא, ואני שם רגע בצד את הגרסאות של בר קמצורה, נשים את זה רגע בצד, הבבלי שלפנינו הוא הגרסאות שאותה נקרא. על קמצא עובר קמצא חווה ירושלים רבי יוחנן מבקש לאותת לנו לסמן לנו מושג שצריך לקפוץ לנו עכשיו לראש כשאנחנו שומעים את המילה קמצא מה הוא? מה? קומץ תודה רבה או קמיצה תודה רבה מהי הקמיצה? נווה? <עד> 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 של הכוהנים <עד> עבודה עבודה בבית המקדש ב... <עד> במנחות מהי הקמיצה? אנחנו לוקחים ממנחה ממנחת הסולת מעבירים מהמנחה מכלי אחד לכלי אחר בפעולת הקמיצה, מהי הקמיצה? היא, היא פעולה שבה אנחנו לוקחים את שלוש האצבעות הללו, קומצים, הכהן קומץ מן המנחה, חלק מן הפעולה, חלק משמעותי מן הפעולה, שאומרת לנו הגמרא, היתר והחסר על המנחה, על הקמיצה, סליחה, פסול. כלומר, בזמן הקמיצה מה אנחנו עושים? לוקחים את הזרת ואת האגודה, עושים ככה, כדי מה? כדי שלא יהיו לנו לא יתרות ולא חסרות. ומעבירים לכלי השני, כי מה שיצא כאן הוא הקמיצה, הוא הקומץ, הוא הקשר, קדוש. מה שלא, מה שלא נכנס לי פה, הוא הפסול. חברים, מי הוא קמצא? קמצא הוא בעצם אדם שאוחז בתפיסת הקמצא, בתפיסת הקמיצה, בתפיסת הקומץ. הוא בא ואומר, כל עולמי אינו מסתכם אלא במה? בקמיצה והיתר והחסר מה? פסולים. קמצה הוא אדם שהופך לקומץ שלוקח את תפיסת עולמו ומצמצם אותה לכדי רעיון אחד, זה יכול להיות רעיון אגב קדוש, אידיאל נשגב וטהור. זו קמיצה, זו מלאכת קודש, זו מלאכה של הכוהנים. אבל קמצה בא ואומר, אני קמצה, אין לי דבר אחר בעולמי. אני נקרא על שם התופעה, אומר רבי יוחנן, על קמצא, יש לנו קמצא, יש לנו אדם שהוא, כל כל עולמו הוא קמצא. הוא בר קמצא? שתי אפשרויות. או מי שנשאר בחוץ, או הקריאה לדעתי היותר פשוטה, בר קמצא, בנו של קמצא. בר קמצא הוא בנו של קמצא, חברים. זאת אומרת שבר קמצא, הוא אדם שנולד כבר למציאות חברתית, פוליטית, רעיונית של קמצא, שהוא מתחיל, הוא מתחיל, הוא מתחיל, הוא מגיע לעולם כשכל עולמו, כל עולמו הרחב שהוא פוגש, סל האפשרויות, מכלול ומנעד האפשרויות שהוא פוגש, מסתכם בקמצא. ומתוכו הוא בעצם שתי אפשרויות עכשיו, או דור המשך של תפיסת הקמצא, או אולי לחלופין, כדור המשך, אולי אפילו קונטרה שמורדת בקמצא. מכל מקום, בר קמצא הוא הקמצא דקמצא, הוא קמצא בריבוע. הוא הקומץ של הקומץ, הוא הקמצות הוא בא ואומר, אם דור אבותיי עשה ככה לעולם שלהם, וככה, כדי שחלילה לא יהיו יתרות וחסרות כי הן פסולות, ואמר זה טהור כאשר קדוש ורק זה, אז מתוך אותה קמיצה, בא קמצה ואומר אני עושה קמיצה דקמיצה, מתוך המעט הזה אני קומץ לעצמי את הדבר הזה, היתרות והחסרות פסולים, והנה לנו דור שני לקמצה שהופך להיות בר קמצה, שהוא כבר קמצה דקמצה, עם תפיסת עולם כל כך מצומצמת, שמעבר אליה לא יכול להיכנס דבר וחצי דבר. עד כאן אתם איתי? אומר רבי יוחנן, אתם רוצים להבין את כל הסיפור כולו, ועכשיו אנחנו נקרא את כל הסיפור כולו, אבל תבינו שעל קמצא, עובר קמצא, חרבה ירושלים. כשיש לנו תופעה כזאת של קמצא, תבואו תופעה של בר קמצא, לכן קמצא הוא חשוב, אם כן, שאל מקודם נריה, מה חטא קמצא? הרי נווה אמר לנו קודם, וכתוב בפרשות בגמרא, קמצא לא מופיע אפילו פעם אחת בסיפור. אומר רבי יוחנן, עזוב את הסיפור, אני תכף אקרא לך את הסיפור, אומר רבי יוחנן, אבל אתה רוצה להבין, אתה כי קמצא הוא התשתית, הוא הנוף, הוא האטמוספירה הרעיונית, חברתית, פוליטית, תרבותית של ירושלים, שבה מתרחש האירוע הבא. ומהו האירוע הבא? או, oh. בואו נקרא. אמר רבי יוחנן המדכתיב, אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו ייפול ברעה, הקמצא ובר קמצא חרוב ירושלים, התרנגול ותרנגולת חרוב תורמלכה, השקא דריספק חרוב ביתר, נעזוב רגע את תורמלכה וביתר בצד, נתמקד כרגע רק בירושלים. הקמצא ובר קמצא אחרי אהוב חוזר על זה רבי יוחנן פעם נוספת. למה? אמלק, אל תקרא את כל הסיפור. תבין את קמצא, תבין את בר קמצא, תבין את התפיסות האלה, הבנת את הכול. דא ההוגברא. מי זה ההוגברא? בעל הסעודה. אנחנו עוד מעט נדע שהוא בעל הסעודה, כרגע הוא מכונה פה ההוגברא, למה? מה? או שהוא לא חשוב, או שאפשרות אחרת. <ע> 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 ת, תכף נראה שהוא לא קמצא והוא לא בר קמצא. מה? אולי כולם היו כמוהו, או שאולי לא שהוא לא חשוב, אלא זה לא משנה ספציפית הזהות שלו, תכף אנחנו נראה שהוא אדם מאוד חשוב, אלא באמת, הוא בא לסמן לנו מין התרחשות, שכמו שאמרת קודם, וגם אתה אמרת, אווירה, okay? אוקיי? ההוג עברה. דרחמי קמצא, מה זה רחמי קמצא? אהב את קמצא. ובעל דה ווי בר קמצא. איך אנחנו רגילים לקרוא? בעל מחלוקת, אבל איך אנחנו רגילים להגיד? אנחנו רגילים להגיד, כשאנחנו שולפים את סיפור קמצא בר קמצא כלאחר יד, מה? שונא. אבל מה לא כתוב פה? לא כתוב פה שהוא שונא אותו. לא כתוב פה שהוא שונא אותו, חברים. כתוב שהוא אוהב את קמצא, ומה אם בעל מחלוקת, אולי הפירוש היותר מילולי, מדוקדק, מדויק, זה בעל... דינו או בעל ריבו, ברכיהו ליפשיץ אגב רוצה להציע הצעה מאוד יפה בעיניי שמסתדרת, מתיישבת, בעל דברים עמו, בעל דבר בעל דברים עמו, בר קמצא, כלומר זה יותר קרוב למה שאתה אמרת נווה, בעל מחלוקת, הוא אוהב את קמצא ויש לו מחלוקת עם בר קמצא, עוד רגע אני גם אוכיח לכם מאוד מקום שקמצא ובר קמצא אינם שתי פרסונות, אלא שתי רעיונות ותפיסות, כלומר יש לנו אותו אדם, ההוא גברה, שמחבב, אוהב, מסמפת את וואו, הקמצא, וואי, קמצא זה תופעה מבורכת, אבל בר קמצא, אוי ואבוי, איתם אני לא יכול להסתדר. אהבת סעודתה. אהבת סעודתה, חברים, עורך סעודה. אמר לי לשמאי. למי הוא אומר? אותו העוגה עברה, אומר למי? לשמשו. זיל הייתי לי קמצא. למה יש לנו פה דגש זיל הייתי לי קמצא? בגלל המשפט הבא, אוקיי? מה המשפט הבא? שימו לב למבנה. זיל הייתי לי קמצא, אוקיי? מה ההמשך? אזל הייתי לי בר קמצא. מה קרה פה? תסבירו לי במילים הכי פשוטות שיש, מה קרה פה? יפה מאוד, זה המילים הכי פשוטות שיש. למה זה המילים הכי פשוטות שיש? כי מה אנחנו רגילים לקרוא? איך אנחנו רגילים לקרוא עכשיו את השורה הזאת? הוא מה? הוא התבלבל, הוא טעה. אבל זה לא כתוב. הגמרא יודעת להגיד... לאן אני חותר? עוד רגע תגלה. הגמרא יודעת להגיד טעה. הגמרא יודעת להגיד טעה, הייתי לבר קמצא, התבלבל הביא לו את בר קמצא, אבל כשהגמרא באה ועושה לנו פה, הקבלה של אחד לאחד בשורש ובפעולה, זיל הייתי לקמצא, אז על הייתי לבר קמצא, הגמרא רוצה לרמוז לנו, רוצה לעכב אותנו, ושוב, סיפור מופתי, רוצה לאפשר לנו לקרוא את זה בוואלה, התבלבל, בא, היה כתוב לו קמצא, קרא בר קמצא, פגש את בר קמצא, הביא לבר קמצא בטעות. אבל זה לא הסיפור, כשאנחנו קוראים את זה ברמה המורכבת יותר, זה לחלוטין לא הסיפור. הגמרא רוצה שאנחנו נבוא ונשאל ונתעכב רגע, שימו לב, השמש מבצע בדיוק את שליחותו. זיל, הייתי, לי. עזל, הייתי, לי. הגמרא חוזרת פה על המילים כדי להדגיש לנו שהשמש מבצע את שליחותו, אלא מהי? הוא מביא לו את בר קמצא, איך זה קרה? אם הוא מבצע את שליחותו, אז על אייטל יש פה שמש ממושמע. עוד רגע אנחנו נראה שבעל הסעודה הוא לא סתם בן אדם. אומנם זה לא חשוב זהותו הפרסונלית, אבל הוא בן אדם מחשובי ירושלים. יש להניח שהשמש שלו, שוב, אם אנחנו חוזרים לקריאה הרגילה, השגורה על פינו, שיש לו בן אדם שאותו הוא אוהב קוראים לו קנצה, יש לו בן אדם שאותו הוא שונא קוראים לו בר קנצה, תאמינו לי, אני חותם לכם במיליון אחוז שהשמש שלו יודע את זה. אם יש לו אוהב ושונא, השמש שלו מכיר את אדונ אלא מאי? שוב, בר קמצא וקמצא אינם שתי פרסונות. אלה רעיונות, תופעות, היו אנשים, היה בן אדם שהשתייך לתופעת הקמצא, היה בן אדם שהשתייך לתופעת הבר קמצא, או אפשרות אחת היא שהשמש תומך בתופעת הבר קמצא, זו אפשרות אחת מעניינת מאוד. אפשרות אחרת, תראה, אני לא יודע, כי הגמרא הייתה אומרת לנו אולי אחרת, אבל אנחנו יודעים שלאיש הזה יש מחלוקת עם תפיסת הבר קמצא. חשוב לזכור רגע, אני לא, אני לא בטוח שבר קמצא הוא בתוך הקמצא, כמו שבר קמצא הוא או דור המשך לקמצא, או דור המשך שמתנגד לקמצא, אבל ברור שיש לנו שתי כיתות, כיתת הקמצא וכיתת הבר קמצא, אוקיי? ההוא גברא, אומרים לנו, רחמי קמצא בעל דברי בר קמצא, אומרת לך הגמרא בעצם, הוא לא שייך לא לפה ולא לפה, ואם זה ההוא גברא, כנראה שרוצה הגמרא לבטל לנו, שרוב אנשי ירושלים של בית שני, אינם קמצא ואינם בר קמצא. כי על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים, אבל תכף נבין, שאותו אדם שהוא בעצם אפשר לקרוא לו האליטה של ירושלים הוא אוהב את קמצא הוא לא סובל או יש לו בעל מחלוקת יש לו דברים עם בר קמצא והשמש שלו עכשיו שתי אפשרויות כי השמש שלו א' מכיר את אדונו ב' ממושמע זיל אייטל'ה אה זל אייטל'ה שתי אפשרויות או שהוא תומך בתופעת הבר קמצא או שהאפשרות שאני רוצה להציע ואתה לא חייב לקבל אותה השמש כאדם שמשרת את האליטה אבל בעצם מבטא לנו פה השמש הוא הדמות הכי מרתקת פה לפי הקריאה שאני רוצה להציע עכשיו מבטא לנו את השדרה המרכזית של אנשי ירושלים בבית שני, אין לו מושג מה ההבדל בין קמצא לבר קמצא. הוא אומר אלה, שוב, מי זה קמצא? זוכרים? משוגעים. לקחו משהו אחד, אומרים זה הקמצא, זה עכשיו הדגל שלנו. בר קמצא באים ואומרים לא, זה הדגל שלנו, שהוא אפילו יותר מצומצם מהדגל הזה, אבל זה כל עולמנו. השמש נשלח להביא איזשהו אולי ייצוג, או בן אדם כלשהו מרכזי בתנועת הקמצא, והוא לא יודע להבחין בין אלה שצועקים קמצא לבין אלה שצועקים בר קמצא, כי שניהם צועקים לו באוזן, והוא לא מבין על מה. וכך קורה שלמעשה השמש לא סתם מתבלבל או טועה, אלא לא יודע מה ההבדל. וכיוון שאנחנו יודעים שהסעודה הזאת ערכה את כל החשובים של ירושלים, הרי כל תלמידי החכמים יושבים שם, וכיוון שאנחנו שומעים כשיש לנו הוראה מפורשת להביא ספציפית את הקמצא, אנחנו יכולים להניח שהייתה פה בקשה שהיא הייתה בקשה חריגה. שהשמש נשלח ומנסה לקיים אותה על הצד הטוב ביותר. זיל, אייטל'ה. עזל, אייטל'ה. אז מה קרה? הוא יודע אם יש שונא, אלא ששוב, בר קמצא זה לא אדם ספציפי. הוא לא מבין מה ההבדל בין קמצא לבר קמצא. זו הקריאה שאני רוצה לעשות. מעניין מאוד. מעניין מאוד. אני לא יודע אם ההוראות מחייבות אותו הטבעית שהשמש יגיע אליה, אבל אתה אומר, בעצם השמש אכן מילא אחר ההוראות, אלא שהשמש לא יתעדכן שה, שהדור שני של קמצא הם כבר בר קמצא. אולי בעל הסעודה, הוא אומר קמצא זה מבורך, אבל הבר קמצא האלה איתם אני לא יכול לחיות. והשמש אומר, אוקיי, כאילו שלחת אותי להביא את הקמצא. והרי הקמצא, יש להם דור המשך שהם הבר קמצא מבחינתו זה אותו דבר. הבנתי אותך נכון? הצעה יפייפת. תודה. יפייפת. בואו נמשיך. עטה. המילה הבאה היא עטה. מי עטה? ההוא גבה, בעל הסעודה. זאת אומרת שמה? אם עכשיו אנחנו חוזרים למה שאתה אמרת, אסף, נכון? יוסף, אתה אמרת שזה לא משנה מי בעל הסעודה, זה מאוד משנה מבעל הסעודה, זה לא משנה הזדות הפרסונלית שלו. איך אנחנו יודעים שזה מאוד משנה מבעל הסעודה? כי בעל הסעודה הוא אדם כזה חשוב שהוא עורך סעודה לכל חשוב ירושלים, והוא מה? דופק ניסה. הוא מגיע רק אחרי שכולם אמר, יושבים, אוכלים. הוא לא בא לקבל את פניהם שלום, נעים מאוד, ברוך הבא, טוב שבאת, הוא נכנס אחרון. למה? כי שוב, אנחנו מדברים פה על מדרש, משל, פוליטי, חברתי, על האליטה של ירושלים, של בית שני. זאת אומרת, ההוא גברא הוא בן אדם מאוד מאוד מאוד, מאוד חשוב, אולי מהכהונה? אולי מהמלוכה? אולי מתלמידי החכמים? אולי מאנשי עשירי ירושלים? תדמיינו את כל המורכבויות של ישראל 2024 תשפ"ד ושוב מבלי להיכנס רגע לפרשנות על מקמצא מבר קמצא ואין לך סל זה תדמיינו את כל המורכבות שיש לנו בחברה היום לא הייתה פחות מורכבות אז לא הייתה פחות מורכבות אז ברמה הזאת של ריבוד שיש לנו פה עכשיו סעודה תדמיינו את הסעודה הזאת עכשיו בתלביה רחביה בירושלים או במגדלי אקירוב או במגדלי המאה או ברשפון או בסביון ומגיעים לשם הכל האליטה של מדינת ישראל זו האליטה של ירושלים שבית שני נכנס בעל הסעודה ומה הוא רואה? עתה. אשכחי דהבה יתיב. את מי? את בר קמצא. הוא מופתע. אגב, מה אין לנו פה? אם אנחנו לא מקיימים את המשך הסיפור, מה היינו מצפים שיהיה פה עכשיו? לפני הכל, נזיפה בא שמש. אין לנו. למה אין לנו? מה? או שזה לא חשוב, אפשרות אחת, אפשרות מתקבלת על הדעת, או שמה, ששוב, הסיפור הרבה יותר מורכב ממה שנתבן לנו. ובעל סעודה מבין שהשמש לא באמת טעה, אלא שיש פה איזה שהם ניואנסים הרבה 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 יותר דקים. מה? לא, אני לא חושב שהשמש מת. לא, לא, אני לא חושב שהשמש מת, חלילה. אתה את חושב שהוא הרג את השמש הזה? אתה את יודע מה? ייתכן, ייתכן, לא שולל, זה לא כתוב, אז אני לא יודע. אני מתעסק במה שכתוב, אוקיי? תראה, <תובת> קודם כל, לא כתוב לנו פה מתי הסיפור הזה מתקיים, מתי הסיפור הזה מתרחש. אנחנו לא יודעים גם, בוודאי אנחנו לא יודעים אם הסיפור הזה יתקיים באמת. רבי יוחנן בא ואומר, אתם רוצים להבין את התקופה, אני אספר לכם את הסיפור. אנחנו לא יודעים האם הסיפור הזה הוא בשנת 70 לספירה, או עם פרוץ המרד בשנת 66 לספירה, או אולי בכלל עשור קודם. אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. אני מסכים איתך שיש יסוד להניח שיש פה גם הרבה אלימות ברקע. אבל אה, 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 זו סברה שאני לא יכול לשלול, לא, לא יכול בהכרח לקבל. בואו נתקדם. אשכחי דאה ויתיב אמר לי, עכשיו שימו לב מה אומר בעל הסעודה לבער קמצא. תקשיבו טוב, מיקדי ההוגברה, בעל דבבה, דה ההוגברה. איך אנחנו רגילים לקרוא את המילים האלה, את השורה הזאת בקריאה הרגילה שלנו, את קמצא ובר קמצא? אתה שונא שלי, אבל זה מה שכתוב פה? זה לא מה שכתוב, ידידי. זה לא מה שכתוב. קודם כל, המשפט כולו מנוסח ב... ב... גוף שלישי. שימו לב, המשפט הזה הוא משפט מפתח להבין את הסיפור. המשפט כולו מנוסח בגוף שלישי, אין פה גוף שני ואין פה גוף ראשון. למה? מה עוד, אם מעבר לזה שהמשפט מנוסח בגוף שלישי, אנחנו לא יכולים עד הסוף, כשאנחנו מדייקים במילותינו, להבין מי נגד מי. אנחנו יכולים להניח שבוודאי בעל הסעודה מדבר על בר קמצא, אבל הוא לא מדבר, הוא לא אומר אתה בעל דברים איתי, בעל מחלוקת איתי, הוא אפילו לא אומר אתה בעל מחלוקת איתו, אלא ההוא יש לו עם ההוא. הוא מדבר על כולם בגוף שלישי. אז כשאנשים מנסים לקרוא את הקריאה הרגילה שלנו בקצר ובקצר ומתנגדים על המשפט הזה, אני קראתי כמה פרשנויות שבאות ומדברות על כך שבעל הסעודה מנסה להתבטא פה בהתחלה בנימוס, לרמוז לו אתה לא רצוי כאן, אבל בעיניי זה מפספס לחלוטין את הסיפור. מה שבעל הסעודה מבקש לבטל לו זה, תופעה שאנחנו אולי רגילים בימינו גם לראות אותה שוב, מבלי להיכנס להשוואות מדויקות, אין אתה ואני, יש מה? אנחנו והם. או אפילו לא אנחנו והם, אלא אתם. והם. ואכן יש כמה מרחים לקרוא את המשפט הזה. דרך אחת שבא לסעודה ואומר לו, אתם כל הבר קמצאים, הרי יש לכם ריב עם קמצא. או לחלופין, יש לכם ריב עם הה, ההם. אתם וההם, אתם וההם. או אולי אפילו הוא כולל את עצמו בתוך אותם ההם וההם. האו גברא, על דווה דהו גברא. אבל מה נעדר לנו פה מהסיפור, ורבי יוחנן מבקש לבטא את זה, תזכיר לי את שמך. יואב, אתה עלית בדיוק על הסיפור, רבי יוחנן בא ורוצה שאנחנו נקרא את זה בצורה מדויקת, מה שמך? מעוז, לא אתה שונא שלי, אלא אין פה אתה ואני. הפנים נעלמות מפה. גוף ראשון ושני נעדרים הכל בגוף שלישי. וכולם מבינים מיד מה הכוונה. אומר לו עכשיו בעל הסעודה, מהי בית הכה? מה זה בית? רוצה, מה אתה רוצה פה? לא למה באת, לא רגע איך קרתה הטעות הזאת, מה אתה רוצה פה? עכשיו בואו נתעכב רגע על אותו בר קמצא ששייך לתופעת הבר קמצא, מה באמת הוא רוצה פה? קודם כל בקריאה הפשוטה, הרי שאלה מתבקשת על הסיפור בקריאה הרגילה, הבסיסית שאותה אנחנו קוראים, למה בר קמצא באת, אם אתה, נניח היה והיינו מקבלים את הקריאה הפשוטה של הסיפור, יש בן אדם ששונא אותך, פתאום אתה קבע ממנו הזמנה לסעודה, למה אתה בא? אולי, לא יודע. אולי הוא מצפה להתנצלות וזו הקריאה באמת הקלאסית. הבת שלי, בת השלוש קיבלה לפני זה כמה זמן סיפור ילדים מתוק, קוראים לו נוני ונוני יותר. סיפור על קמצא ובר קמצא. סיפור מתוק, כמו שאמרתי רבי יוחנן יצרנו פה סיפור מופתי, אפשר לספר אותו אפילו לילדים בגיל שלוש ושם באמת הוא בטוח שעכשיו הם רוצים להשלים ועכשיו הוא יבוא ויתנצל בפניו והוא שכח את כל המריבה שלהם אלא שבעיניי במחילה זו קריאה קצת לא רצינית. למה זו קריאה קצת לא רצינית? מאוד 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 רציני, בעל מעמד, בעל השפעה, בעל ממון, אולי אפילו תלמיד חכם, איך אני יודע? עוד מעט אני אוכיח לכם. מהי בעת האחה, בעל הסעודה מבין שבר קמצא רוצה פה משהו. מה בר קמצא רוצה? להעביר את הדעה של הכל חכמי הסעודה, זה מילים בעצם, זה קצת, אתה צודק, אבל זה קצת רגע אולי טיפה פשוט מדי, בר קמצא רוצה לנכוח איפה שמה? איפה שהדברים קורים. אם יש סעודה, ושוב, אנחנו מדברים פה על אנשי אידיאולוגיה, אנשי קמצא, אנשי בר קמצא, אנשים שיש להם מה להגיד על העולם, אנשים שרוצים לשנות את העולם, אנשים שרוצים להשפיע בחברה של ירושלים, של בית שני, אם יש סעודה וקיבלתי הזמנה, מה אני לא אבוא? ולכן גם, השאלה הבאה מתבקשת, אם כבר הבנת שאתה לא רצוי, ונגיד, לשיטתך, הבנת שההתנצלות לא עומדת לבוא, למה אתה לא קם והולך? אז בקריאה הבסיסית הפשוטה שלנו, למה אתה לא קם והולך פן חליל מה? מה זה זאת אומרת? איזה בושה. אבל עכשיו אני שואל אתכם, האם זה רציני? האם זה רציני לבוא, ובמחילה, אם אדם דואג, מה שדואג לו זה כבודו. וכמו שנראה אמר מקודם, החכמים שתקו, וכמו שאמר מקודם, לא יואב, אה, בארי, שם יפה יש לך. כמו שאמר בארי מקודם, יש לנו פה בעצם איזשהו עוול, הם שותקים למול עוול, אבל מה זה העוול הזה? שמביישים אותו? בחייאת, אם הכבוד שלך זה מה שחשוב לך, שמור על הכבוד שלך, ומה תעשה? מה? לך! לך! זה אופן הרבה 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 יותר מכובד לצאת ממנו מהסיטואציה. אלא שבר קמצא הוא בן אדם הרבה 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 יותר מתוחכם ממה שאנחנו קוראים בקריאה הפשוטה. מהי בעת אחה? שואל אותו בעל הסעודה, וחלילה אני לא עושה פה הנחות לבעל הסעודה, בעל הסעודה בסוף הוא דמות המפתח שסביבו מסתובב האירוע, אבל אני לא רוצה שאנחנו גם נקרא בקריאה שעושה הנחות לשאר הדמויות. מהי בעת אחה? עכשיו שימו לב מה בעל הסעודה מבקש ממנו, דורש ממנו, מצווה עליו, עוד שנייה, קום פוק. מה זה קום פוק? לא צא, קום צא. למה קום צא? מה? לא שומע. קמצא זה רעיון יפה, לא חשבתי עליו. אלא שמה, בעל הסעודה רוצה להפוך את כל העסק לפומבי. אל תצא בגניבה, הוא לא בא וקורא להשמיה שלו, תקשיב, כבר קמצא. טעית, התבלבלת, תדאג שהוא יתחבב מפה. תעשה את זה בדילגנטיות. קומצה. בעל הסעודה רוצה שכולם יראו, שמה? שלבר קמצא אין מקום בסעודה שלי. למה? כי רחמי קמצא הובל דבר בבר קמצא. אמר לי, מי אמר לו? פה פעם ראשונה אנחנו שומעים את בר קמצא. אומר בר קמצא לארגה ולבעל הסעודה, הואיל ועתהי. עכשיו כאן. רד ממני רגע, תן לי להישאר, ומה? ויהיבנה לך דמי מדאכיל נא ושתינא. בואו נקרא את זה עכשיו רצוף ונתעכב משפט משפט. אמר לי? לא. אמר לי? ייהיבנה לך דמי פלגה דסעודתיך. אמר לי? לא. אמר לי? ייהיבנה לך דמי כולה סעודתיך. אמר לי? לא. נקת ביאדה ואוקמה ואבכיה. מה קרה פה? בואו תנו לי את הקריאה הרגילה שאנחנו גאים לקרוא כל השנים, כל החיים. מה קרה פה בקריאה הרגילה? נכון, מה כבר הגעתי בוא, אני משלם לך את זה, זה, לפחות שלא תפסיד. תמשיך. שימו לב, סיפור מופתי, אפשר לקרוא את זה כך. אבל כשאנחנו קוראים את זה רק כאנשים מבוגרים, האם זה נשמע לך קריאה רצינית? לזה? תקשר רגע על הקריאה שקראת עכשיו. איך התחלת? שוב, התחלת באינסטינקט, כמו שכולנו למדנו מגיל א', א מכיתה א', א. אל תבייש אותי. מה לא כתוב פה? באתי, תעזוב אותי. אין פה שום יחס למה? לבושה, ואם בושה, וככה אנחנו רגילים לקרוא כל החיים, אם בושה, זה בעצם אלמנט המפתח בדיאלוג בין ההוא גרעבר בעל הסעודה לבר קמצא, אז היינו מצפים שזה יופיע פה לכל הפחות. אין פה בושה, תמשיך להקשות על הקריאה שלך. מה זה אפשר שתוסיף ותוסיף? כמה מנותק אתה יכול להיות מהסיטואציה? בר קמצא, אתה לא הבנת שאתה לא רצוי פה? תקשיר עוד על הקושייה, תקשיר עוד. מה? אפשר לראות שבר קמצא האדם עשיר. תסביר, תסביר, אתה קרוב פה למשהו מאוד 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 חשוב. אתה אומר, למה הוא לא, אתה שואל על בעל הסעודה, למה הוא לא רוצה את נוכחותו פה? אנחנו כבר למדים פה, לא בין השורות, אלא ממש בפרונט של השורות, שבר קמצא הוא אדם מאוד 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 עמיד. אנחנו תכף נראה גם שהוא בעל השפעה. אז למה בעל הסעודה לא רוצה אותו פה? אבל נשאל עכשיו על אדם עמיד שמדבר עם אדם עמיד אחר, בעל הסעודה, ומה הקושייה המתבקשת פה על דברי בר קמצא? לא מפריע לו, לא, למה שכסף יהווה פה שיקול, אבל תגיד הרבה יותר חריף מזה. פשט הדברים. חברים, אם אדם בעל השפעה בעליתה של ירושלים, מזמין את כל העליתה של ירושלים, וגם אתה נקלטת לסעודה, הדבר הכי מעליב שאתה תוכל להגיד לו זה מה? תן לי לשלם. הוא השתגע? הוא השתגע? עוד לפני קמצא ובר קמצא, אם הגעתם עכשיו לאדם בעל השפעה ואמצעים, הוא הזמין אתכם לסעודה, תעשו לעצמכם טובה, אל תגידו לו, וואו. היה מדהים, היה אירוע נהדר, כמה זה עלה לך, אני רוצה לממן את הסעודה שלי. השתגעתם? באותו רגע הוא נזרק אתכם מהבית. זה עלבון צרוף. זה עלבון צרוף, זה לא רציני. לא רק שזה לא רציני, רבי יוחנן רוצה שאנחנו נקרא את זה היטב בין השורות, כדי שנבין שבר קמצא, א', המרחק ממנו לבעל הסעודה הוא ענק, ב', בר קמצא ובעל הסעודה משחקים שניהם, כמו שתזכירי את שמך, איתמר. כמו שאתה אמרת, הם באותו מגרש של אנשים בעלי ממון והשפעה, אז בר קמצא ישר מדבר איתו בשפה לכ... ש... שלכאורה, לכאורה אמורה לעבוד. למה לכאורה? כי בפרונט, שוב, בעל הסעודה ערך אירוע שהוא רוצה להזמין אנשים חשובים ומכובדים, אל תעליב אותו, אל תציע לו לממן את הסעודה שלך, אלא שבר קמצא רוצה לדבר איתו לכאורה בשפה שלו. בר קמצא בא ואומר, אני צריך לשים ממון כדי להשפיע. מי אמר קודם? נטע. אמר, דיבר איתנו קודם על אותה שחיתות של אנשי ירושלים, של בית שני, שחיתות של הכוהנים. הממון פה משחק תפקיד מרכזי, ובר קמצא בא ואומר, אני רוצה להיות איפה שהכל קורה. אני, אוקיי. הואיל ובאתי, אז תן לי לפחות שאני לא, שאתה לא תפסיד, אבל תן לי לשחק פה את המשחק במיליה, להתמנגן עם מי שצריך. אומר לו, לא. אומר, אוקיי, תקשיב, בואו נהיה שותפים בעסק. לא כי אני רוצה... להוריד מכבודך, אולי אגב אני רוצה להוריד מכבודך, תכף אני אציע לקריאה נוספת, בוא נהיה שותפים בעסק ותן לי לפחות בוא נעשה ביזנס ביחד. אומר לו לא, אומר לו תקשיב תן לי לממן אותך. אומר לו לא. קריאה אחרת, אם כבר, כאן הקריאה הראשונה שאני רוצה להציע, אני רוצה להציע אפשרות אחרת לקרוא את זה פה, אם כבר בעל הסעודה הפך את זה למה? לפומבי, הוא אומר לו קום פוק, מה עושה בר קמצא? מה? <ש> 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 לא שומע? תוקף אותו חזרה, זו הקריאה הנוספת שאפשר לקרוא פה, תודה רבה. תוקף אותו חזרה, הוא אומר לו, אתה כבר הפכת את זה עכשיו לפומבי, אני אהפוך את זה למה? להפגנה. תדעו כולכם שאני יכולתי גם לממן את הסעודה הזאת, היא רוצה בעצם לומר, אני הולך להיזרק מפה, אבל תדעו שהכוח נמצא גם אצלי. גם לי יש יכולות, גם לי יש אמצעים. ואיך אני יודע שיש לנו יסוד לקרוא את זה כתקיפה? כי איך נגמר שנייה אחת, איך נגמר הדיאלוג? מיני דיאלוג הזה ביניהם, בכך שמה? תופס אותו נקטה ביד ואף קי, שימו לב כמה פעלים, נקטה ביד ואף קי, אם כבר הבנת בר קמצא שאתה לא רצוי, אז א' בוודאי בעיניי בושה אין פה בכלל, כי הדבר הכי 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 מכובד היה לעשות, היה פשוט מה? לקום ולצאת, הכבוד של בר קמצא לא מעניין אותו פה, למה צריך לקחת אותו ביד, לקום ולזרוק אותו החוצה, למה? מה זאת אומרת אחרת הוא לייצא? כי בר קמצא מסרב לצאת. חברים, בר קמצא קושר <laughs> את עצמו לעמודים אצל בעל הסעודה, ובא ואומר, כמו שאמרנו, יואב, כמו שאמרנו, יואב, הופך את זה עכשיו להתקפה, הופך את זה בעצם למה? להפגנה מול כל האליטה של ירושלים, של בית שני. למה? מה גורם לבר קמצא לעשות כזה דבר? מיהו בר קמצא? מה? מה גורם לבר קמצא לסרב לצאת, חברים? זה לא כי אני לא נכנע לך. בר קמצא מה הוא אומר? אני לא אדם פרטי. אני לא אדם פרטי, אני לא נטע, אני לא יוטה. אני לא עכשיו אולי שמעון שחי בירושלים בשנת במאה הראשונה הספירה. אתה זורק אותי, אתה זורק את בר קמצא. מי זה בר קמצא? זה לא אדם פרטי, זה מה? זה? זה רעיון, זה תופעה, זה ערכים. אתה זורק אותי, אתה זרק לה את כל המחנה שלי. ולכן בר קמצא מסרב לצאת, כי הוא יוצא, הוא בעצם נכנע, הוא בא ואומר וואלה. אתה צודק, אוקיי? בסדר, יש, יש מקום לסעודה הזו להתקיים בלעדיי. אומר בר קמצא, הסעודה הזו לא תתקיים בלעדיי. ירושלים בלי בר קמצא אינה ירושלים. תכף נראה. או, יפה מאוד, יפה מאוד. עוד רגע אנחנו נגיע לרומאים, בסדר? עוד שנייה אנחנו מגיעים לרומאים. מי שברצה יש לו שאלה, כן, מזריזות, אני רואה שזמננו הולך ומתקצר. מלאכי, אני חושב שבוודאי יש מקום לקריאה שלך, ולכן התעכבנו קודם על המשפט שרבי יוחנן בא ואומר בעצם, מה אומר לו בעל הסעודה? ההוא גברא בעל דה ועוד גברא. מה אומר לו בעל הסעודה? אין אתה ואני, אין אני בביתו. אין פה קשב, אין פה מבט בעיניים. אין מלאכי, יותם, יואב, נווה. יש ההוא גברא וההוא גברא. יש אתם והם. אולי, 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 אולי. במקרה הטוב, אנחנו והם. אבל על זה בדיוק חרבה ירושלים, מה שאתה אומר פה, בוודאי זו קריאה שיכולה להתי, להתיישב פה בדברים. בואו נתקדם. אמר. מי אמר? אמר בליבו בעצם בר קמצא. הואיל ואבוית ורבנן ולומחו ביש מאמינקא ניחלאו, מה אמרת מקודם לטה? הוא מייצג מחנה, נכון. אומר בר קמצא. אני עשיתי פה הפגנה. זה לא סתם שעכשיו, כמו שאמר לנו בארי בהתחלה, החכמים שותקים למול איזשהו עוול שנעשה לאדם פרטי. אומר בר קמצא, ההוא בא לסעודה, רצה להוציא אותי בפומבי. אני כבר הפכתי את זה להפגנה. היה בינינו, כמו שיואב אמר מקודם, מתקפה, היה קלאש. וחכמים, לא סתם שהם לא מחו, הם לא מחו על כבודי, כמו שראינו, כבוד זה לחלוטין לא הסיפור המעניין פה. אלא חכמים לא באו ואמרו, גם לבר קמצא יש מקום בירושלים. ולכן היה ראוי שחכמים ימחו. למה חכמים לא מוחים? אולי כי... אולי הם באמת חושבים שאין מקום לבר קמצא בירושלים, אולי הם לא רוצים לנקוט עמדה, כמו שאמרו, חכמים הם פסיביים. אולי הם שייכים בכלל למחנה הקמצא, אולי הם שייכים למאחנה באסודה, אלא אם אין מחנה, אבל מכל מקום אומר בר קמצא, יש פה מסקנה רוחבית. אולי הם מפחדים? מצד שני גם לא מוצאים אותו, נכון? הם לא התערבו? יכול להיות. מצד שני הם גם לא יצאו בעצמם? לא יודע. יש לנו פה עדיין שאלה גדולה על חכמים, אבל שימו לב איך הסיפור הולך ונהיה הרבה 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 יותר, מה? מה? <מת> מורכב. מורכב, לאו דווקא אין לו צדדים לכאן ולכאן, אלא יש בו הרבה יותר רבדים. אפשר גם לפסוק ממנו מסקנות חותכות, רבי יוחנן בא ואומר מסקנות חותכות מכאן ומכאן. על כמתו בר קמצא אחריו ירושלים זו מסקנה חותכת, תכף נגיע לך בזכר ונבקולס. מה עושה בר קמצא כשהוא נזרק מהסעודה? אומר, הואיל ויתבו רבנן ולומחו בשמם מ� מה עושה בר קמצא חברים? איזל איכול באו קורצה בי מלכה אני הולך להשין עליהם, למי? לקיסר. מה אנחנו רואים פה? שבר קמצא הוא מה? מקושר המלכות, חברים, בר קמצא הוא לא סתם, כמו שאנחנו גילים לקרוא, איזשהו יהודי מסכן בירושלים, טעו, הביאו אותו בטעות, זרקו אותו, ואבוי התבייש, הלכים לשין לקיסר. מה זה השטויות האלה, חברים? זה לא רציני. איך לבר קמצא יש גישה לקיסר? אגב, כשהגמרא אומרת פה קיסר, זה לא בהכרח הקיסר שיושב ברומא, יכול להיות שזה הנציב הרומי, אבל אין הכי נמי. מה? יכול להיות שזה מרגל, אני לא יודע אם הייתי הולכת כדי כך רחוק, אבל רוצה רבי יוחנן לומר לנו, בר קמצא הוא אישיות בעלת, ראינו קודם, ממון, והוא אישיות בעלת השפעה, שנכנס ויוצא מבית הקיסר. חברים, הקיסר, שוב, גם בין אם זה הקיסר אשר יושב ברומא, וגם אם זה הנציב הרומי, רומא של אז זו האימפריה הגדולה והחזקה ביותר בעולם, אוקיי? אם בר קמצא יכול ללכת ולהשיג עכשיו סתם ש... ככה שיחה עם הקיסר, שומע קיסר מה קרה, זאת אומרת שהוא, מה? זה כמו עכשיו בן אדם שיוצא ונכנס מהבית הלבן. לכל הפחות מהשגרירות האמריקאית בישראל, אני לא יודע אם מישהו מכאן יצא לבקר בשגרירות האמריקאית בישראל, כדי לפגוש את השגריר האמריקאי אתה צריך לעבור הרבה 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 הרבה, הרבה מאוד שלבים. אם אדם כאן סתם ככה יכול להיכנס לנציב הרומי, זאת אומרת שיש לנו פה בן אדם שהוא בעל השפעה חזקה מאוד. אומר לנציב הרומי, או לקיסר, מה שמכונה קיסר בגמרא, מרדו בך יהודי. מה גורם לו לעשות את זה? בואו נחזור רגע למשפט הקודם, אלך ואלשין עליהם לקיסר. בקריאה הפשוטה שלנו, ששוב, כאמור, רובנו אוהבים לעצור אחרי החצי הראשון, נזרק מהסעודה ועל זה חרבה ירושלים, אבל הסיפור לא עוצר כאן, הסיפור הולך בכך שעכשיו הוא הולך ומלשין על היהודים לקיסר, מה זה מלשין? אולי הוא בכלל ממציא, מי אמר. מה <imitation> קוראים לנו לעשות את זה בקריאה הפשוטה? בר קמצא נעלב. בקריאה הפשוטה, פה אנחנו צריכים לעצור ולהקשות. מהו מג'נון? רוצה לומר לנו רבי יוחנן ש... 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 שירושלים חרבה על זה שמישהו נעלב וזורח והחריב את העיר? מהו פסיכופת? זה נשמע לכם רציני? על זה חרבה ירושלים? אז אפשר לקרוא את זה בקריאה של הרב בייני, זו קומדיה של טעויות. אתה לא יודע עליך לשמור על כבודו של כל בן אדם, יהא כבוד חברך, חביב עליך כשלך, ואין חס ושלום, וילך ויחריב את מדינת ישראל א� לא זה לא רציני, אלא מאי, שוב, בר קמצא הוא רעיון. אומר בר קמצא, אם זרקו אותי מהסעודה של אנשי ירושלים, וחכמים גל שתקו, זאת אומרת שלירושלים אין מקום לבר קמצא. זאת אומרת שירושלים, כשאין לה מקום לבר קמצא, היא לא ראויה להתקיים, למה? כי בר קמצא, כרעיון, זה מה? זה הדבר היחיד ש... שקשר, אתה יודע, אני מזכיר לכם, קמיצה וקמיצה דקמיצה. <laughs> וזה כאילו, שוב, במחילה, לא רוצה להשוות למדינת ישראל פרופר, אבל כן, יש פה תמורי אזהרה, זה כאילו נבוא ונגיד עכשיו, נוציא את היקרה מן הספר. מדינת ישראל, כשהיא לא דמוקרטית, היא לא ככה, כשהיא לא יהודית, היא לא ככה. אומר בר קמצא, זרקו את בר קמצא מירושלים, זאת אומרת שזה כאילו, תגיד, עכשיו, הם בעצמם החריבו את המקדש, אני הולך להיכנס בהם ולהחריב את העיר הזאת. מקבל, יכול להיות, ש... יכול להיות שבר קמצא גם בא ואומר, אסור להוציא אותי, הרי כל מה שאומר בעל הבית, תעשה חוץ וצא, חכמים, אינטליגנטים, בעלי ממון, השפעה, תלמידי חכמים, זה קצת, זה, זה קצת לא מתיישב, זה קצת, זה קצת, זה קצת עדיין טיפה שטחי מדי לתפוס בהבחנה הזאת, אלא שבר קמצא הופך את כל העסק להפגנה פוליטית. אומר לו הקיסר מיימר, הקיסר מוצג פה רגע כאדם יחסית שקול, אומר לו, מה? מי אמר? אמנם בר קמצא כאמור הוא אדם בעל השפעה, אבל שואל אותו קיסר, תשמע, קצת קשה כאילו לקבל את זה מיד, אז מה הוא אומר לו מציע לו פה הצעה? מה ההצעה? שדר לקורבנה. חזית אימא קרבין ליה. בימי הקיסרות הרומית בבית המקדש מקריבים מה הקורבן לשלום הקיסר. אומר לו בר קמצא, שלח את הקורבן, ובוא נראה אם מקריבים אותו. אז על שדר בידי עגלה טילתא. שולח הקיסר או לחלופין הנציב בידי מי? בידי בר קמצא. מה שמוכיח לנו שוב שבר קמצא הוא מי? הוא לא סתם מקושר. הוא עכשיו גם השליח להביא את קרוב הקיסר. לאו דווקא הוא השליח הקבוע. אבל זאת אומרת שוב שמדובר בבן אדם דמות סופר משמעותית בירושלים של בית שני, מה שאגב מחזק בעיניי את הסברה שבר קמצא כמובן לא היה שמו. למה? יש לנו תיעודים כאלה ואחרים, שוב כאמור יש לנו בוודאי רק את התיעוד של יוסף בן מתיתיהו הוא המפורט ביותר שגם אותו צריך לקחת בעירבון מוגבל, יוסף בן מתיתיהו זו דמות כמובן שהיא כותבת היסטוריה מגויסת לטובת הקיסרות הרומית, אבל יש לנו פה חתיכת נכנס ויוצא מהקיסר וחוזר לירושלים עם הקורבן לשלום הקיסר. מה עושה בדרך בר קמצא? מה? בהד דקאתי בזמן שבא, שדי במומה בניב שפתיים ואמרי לה בדוקין שבעין. דוכתא דלדידנה במומה ולדידו להב מומה הוא. בר קמצא נוסף על הכל הוא תלמיד חכם, בכל פחות בקיד בהלכות קורבנות. מטיל מום שעבור היהודים הוא מום, ועבור רומאים הוא לא מום, למה? כי בר קמצא מבין שהוא לא יכול עכשיו לזייף את הכל, הוא יבוא עכשיו ויוריד רגל לקורבן, וגם הרומאים יבוא ויגידו בואנה השתגעת? אתה בעצמך פוגע בקורבן לשלום הקיסר, אנחנו רוצים לבדוק אם יש פה מרד או לא, אנחנו לא רוצים להקריב קורבן פסול. אלא שלרומאים, המום הזה שהוא מטיל הוא לא מום. לא נתעכב עכשיו רגע על מה ההבדל בין דוקין שבעין לשפה, נדלג על זה רגע, ברשותכם. אבל היהודים בוודאי זה מום. ופה אנחנו עוזבים את ברקנטה. ועכשיו אנחנו מגיעים לרבי זכר בן אבקולס, שפה באמת שיטתו של הרוויני היא שיטה מופלאה על רבי זכר בן אבקולס. יש פה מישהו שלא מכיר את התורה של הרבי זכר בן אבקולס? אז אנחנו נתעכב על זה. אמרת לא כי אתה לא מכיר? לא מכיר, אז אנחנו נתעכב על זה. רגע ברשותכם. יפה מאוד, יפה מאוד, יפה מאוד. לא רק לרומאים עלינו. הדיוטות שבעם לא ידעו את זה למשל. ובוודאי בוודאי הרומים לא ידעו. כמו שהם לא ידעו להבחין מה ההבדל בין קמצא לבר קמצא, לא כי לך תב... תסביר עכשיו שהוא זה קמצא אבל לא הוא זה בר קמצא בכלל וזה, זה, זה, זה אותו הדגל רק עם, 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 עם פרימה קטנה למטה ועכשיו זה הדבר הקדוש ביותר בעולם יפה, אהבתי מאוד ופה אנחנו עוזבים את בר קמצא מגיעים למקדש ומה אנחנו פוגשים במקדש? סבו רבנן לקובי מגיעים רבנן מגיעים תלמידי החכמים איפה שבמקדש ואומרים אוקיי אנחנו צריכים להקריב את הקורבן למה? כי הם מבינים את הסיטואציה, הם מבינים מה הולך, כן? אמר לה הוא רבי זכרה בן אבקולס, האדם היחיד שמזוהה לנו בכל הסיפור, בשמו, כאמור, כאן וכאן שמות, הבן אדם היחיד שיש לנו... בשמו זה רבי בן אבקולס, מי הוא רבי בן אבקולס? בואו נקרא את הכל ונבין. אמר לו רבי זכרה בן אבקולס, יאמרו בעלי מומין קרבים לגבי מזבח. חברים, אומר רב רבי זכרה בן אבקולס, אתם לא יכולים להקריב, להגידו שאפשר להקריב בעלי מומ סעבור מי? סעבור רבנן, תלמידי החכמים, למי קטעלי? למי קטעלי את מי? דלא לייזיל, ולמה? לקטול את בר קמצא. שלא ילך ויספר. אמר לו רבי זכרה בן אבקולס, יאמרו, מטיל בקודשים, יא השתגעתם? מה, אנחנו רוצים עכשיו לבוא ושאנשים יחשבו שמי שמטיל בקודשים דינו מוות? את הסוף של ההתרחשות, אין לנו פה, אלא פה רבי יוחנן עוצר את הסיפור ביכולות, ביכולתו המופלאה. אמר רבי יוחנן, ענוותנותו של רבי זכרה בן נבקולס החריבה את ביתנו ושרפה את היכלנו והגליתנו מארצנו. מה קורה לנו במקדש? תודה רבה, צדיק. מה קורה לנו במקדש? אומרים תלמידי החכמים, בואו נקריב. חלילה, אנחנו נסתבך עם הרומים. אומר רבי זכרה בן אבקולס, אסור בא למומין, לא קריבים לגבי מזבח, אומרים, אוקיי. ענוותנותו במובן שתכף נשוב רגע על הפתיחתא, במובן של חוסר יכולת לקבל הכרעה. לא סתם חוסר יכולת לקבל הכרעה, אלא שימו לבו ניזה קבר'ה על רבי זכרה בן אבקולס, כן. זה לא סתם אסור, אלא יגידו, מה יגידו? ממה רבי זכרה בן אבקולס מפחד? מה? מה יגידו, ממה יאמרו, ממה הוא לא מפחד? מהרומאים? ממי עוד הוא לא מפחד? מהקדוש ברוך הוא אולי? ממי עוד הוא לא מפחד? מה? מהאמת? ממי עוד הוא לא מפחד? מבר קמצא למה הוא לא מפחד? מהחכמים הוא לא מפחד? רבי זכרה בן אבקולס מפחד ממה יגידו. מי הוא רבי זכרה בן אבקולס? האם יש פה מישהו שהרבי זכרה בן אבקולס קופץ לו? וואלה. לא, אתם, תלמידי חכמים בשיעור אלף בישיבת נתניאל, יצא לכם ללמוד קצת גמרא, יצא לכם ללמוד קצת פוסקים, אני מקווה, אולי בשנה הזאתי אולי קצת פחות, מתפנלים ונלחמים ומתנדבים. אי, מה, איזה מים רבשס אתם מכירים בשם רבי זכרה בן אבקולס? אין לנו אף מובאה בשם רבי זכרה בן אבקולס, למרות שמה אנחנו רואים כאן שרבי זכרה בן אבקולס הוא מה? הוא אולי כהן, אבל הוא בוודאי מה מי שעל פיו יישק דבר, איפה? Yeah. בבית המקדש, יושבים שם גדולי תלמידי החכמים של ירושלים ואף אחד לא יכול להגיד מילה אחרי שרבי זכרה בן אבקולס פוסק, הוא המילה האחרונה, כלומר רבי זכרה בן אבקולס צריך להיות תלמיד חכם לא גדול ענק. ופה באמת רבי יוחנן אומר לנו, עמלק, על כאן טוב ואל כאן צריך ערבי ירושלים. אבל אם הגעת עד כאן, תבין שהנווטנותו של רבי זכר בן אבקולס, שאומנם אולי היה גדול הדור, היא זו שהחריבה את ביתנו שפה, את לנו והגליתנו מארצנו. אגב, שימו לב שרבי יוחנן מעמיס עליו פה שלושה דברים. הגליתנו מארצנו, זה הרבה יותר מאוחר. למה נעשה ספק, כמה שנים ארכה הגלות? לא אלפיים שנה. חברים, עם ישראל לא גלה מארצו עם חורבן הבית. לא התחילה הגלות עם חורבן הבית, בואו נתקן פה עכשיו, uh, מה? אז יש לנו תחילת הגלות, תודה רבה, אחרי מרד דברי כוכבא, אבל גם אחר כך, מאות שנים אחר כך, חברים, איפה, איפה, איפה יש לנו, או, יפה, אז באמת מחלוקת, החוקרים, באמת, אנחנו מגיעים כבר למאה ה-11 ספירה, או שזה במאה ה-9 לספירה, או קצת לפני כן, אבל לכל הפחות במאה ה-5 לספירה נכתב פה התלמוד ירושלמי, בסדר? סגור סוגריים. אבל רבי יוחנן פה באמת אפשר לקרוא את זה בקריאה של הרב בני, אם הם פה לא קומדיה של טעויות אלא באמת סיפור של תהליכים. ענוותנותו של רבי זחאל ונבקולס חוסר היכולת שלו להכריע. הפחד שלו ממה יגידו לעומת חוסר הפחד שלו מהמציאות מחריבה את הבית. אתה רואה שלא, הוא לא שוקל את זה בשיקולים ההלכתיים. לכן רבי יוחנן בא ואומר עצור כאן, <קל> זה כל מה שאתה צריך לדעת. על זה חרב הבית. אבל על מה חרבה ירושלים? שימו לב, רבי יוחנן לא בא ומסיים את מנתנותו של רבי רב זכרה בן אבקולס, החריבה את ירושלים. החריבה את ביתנו, שרפה את היכלנו והגליתנו מארצנו. זה חתיכת משקל לשאת כשהוא עולה לשמיים, רבי זכרה בן אבקולס. אבל על מה חרבה ירושלים? על קמצא ובר קמצא. שמי הם בר קמצא ובר קמצא? מה? אידיאולוגיות שבדיוק תופסות את תפיסת העולם מתוך קמיצה שהיתר וחסר פסול. וכשאומר רבי יוחנן, אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו יפול ברעה. אם ראית קמצא, תחשוש, למה? למה כשאתה רואה את קמצא תחשוש? כי חזקה על קמצא, שמה יהיה? שיבוא ממנו בר קמצא. ובר קמצא זה כבר מג'נון שהולך לשרוף את ירושלים אם אין לו מקום בסעודה. זו הקריאה שאני רוצה להניח לפניכם, אתם לא חייבים לקבל אותה. אבל תסכימו איתי שסיפור שאנחנו רגילים לקרוא אותו מגיל גן חובה בערך סיפור מפתיע כאמור יכול להיקרא בכמה רבדים מעט יותר מורכבים או הרבה יותר מורכבים ומרובדים שבעצם באים ואומרים לנו כל המציאות הזאת של ירושלים של בית שני מקופלת לנו פה בתוך הסיפור כל השאלות ששאלנו בתחילת הסיפור הסיפור היחסית פשוט שאנחנו קוראים כולן מקבלות מענה בקריאה הזאת כשאומר לנו רבי יוחנן אל תקרא את הסיפור תבין דבר אחד על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. על תפיסה של קמצא שמקדשת רק ערך אחד ואין לה שום דבר בלתו, ועל תפיסה שהיא הדור השני שלה שגדלה לתוך תפיסה כזאת ומתוכה בוחרת, זוקקת לה בין אם היא נורדת בה ובין אם היא דור ההמשך שלה כמו שהצענו, תדע שחורבן מגיע. וכמובן, אי אפשר לעשות הנחה לבעל הסעודה שרחמי קמצא ובנבבי בר קמצא כי מה אתה עושה רחמי קמצא? אה, זה ערך עליון, קדוש, אלה צדיקים טהורים, הם מניפים את דגל הקדושה, נכון? תבין, אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו יפול ברער. ראית קמצא? תדע שהוא הולך להגיע לך בר קמצא בסעודה. וכמובן חכמים, בפסיביותם, שחיים בשלום, בעיר שיש בה קמצא ובר קמצא, בהפגנה כזאת שזורקים את בר קמצא מן הסעודה, ואולי אפילו אחר כך היה צריך להרוג את בר קמצא, שימו לב, אין פה פסיקה חותכת של רב שלא ילך שוב ויאשים לקיסר, אלא מה? לכל זה, לכל התפיסה הקיטטית הזאת שיש לך מה רק קמצא ובר קמצא, אז בא גדול הדור לכאורה בזכר בן אבקולס, ומה יש לו? מה יש לו לנגד עיניו? מה יגיד? מה יגיד? ולכן סיפור קמצא ובר קמצא הוא סיפור הרבה יותר מורכב, הרבה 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 יותר מרובד והרבה הרבה הרבה יותר רציני ממה שאנחנו גילים לקרוא. ברור שבר קמצא בסיפור פה הוא בן אדם, אלא שזה לא שמו. אין בן אדם שקראו לו בר קמצא, יש לנו פה בן אדם כלשהו שסביבו סבב סיפור שנכח בסעודה והלך לקיסר, יש פה פרסונה. אנחנו לא יודעים מה שמה, אלא היא פרסונה שמייצגת זרם חברתי של שמו בר קמצא, זה מובן לכולם? כן? שלהתחלה שנייה רבי זחאל בן אבקולה עשרים במדרש רב באמת הוא אחד החכמים שלא ממיחו, אנחנו לא נדע, אנחנו כן יכולים לראות שבמקדש על פיו יישק דבר. ולכן יש יסוד, כמו שאומר הרב בני, לב כמו שאמר מקודם נווה, יש לנו נמרה אחת בש"ס, שמובאת במסכת שבת, בהלכות שבת של מחלוקת בית שמאי לבית הלל, איך מפנים את הפסולת החר הארוחה, ושם גם מופיע רבי זכר בן אבקולס, עם שני דברים שצריך לדעת עליו. א', רבי זכר בן אבקולס, מספר לנו שמה, אני לא זוכר אם זה רבי דוסא או רבי... הרב אסי, אומר לנו רבי זכר בן אבקולס לא ידע להכריע בין בית שמאי לבית הלל, לכן הוא היה מעיף את הסעודה. מעיף את הפרורים. אז קודם כל, שוב, הוא לא יודע להכר ענוותנותו של רבי נבקולה שרפה את החללנו, כאילו תדעו, אמנם נתקלתם פה בש"ס, אבל בעצם התכוונו לעשות לו קאנסל. אין רבי נבקולה בש"ס. אין לנו מהירות בש"ס שלנו. למה? כי זה מה שצריך לדעת עליו. ענוותנותו שרפה את החללנו, החריבה את ביתנו והגליתנו מארצנו.